כל המים האלה ים המלח, או שבדרך עושים את זה? במוסד? מה? חלק מהמים עושים בדרך, או שזה ים המלח? לא, זה במקרה הזה הפוך, זה הולך לכיוון הירדנים. אני מדבר על זה, על כל השיטה, איך עושים את זה? הם עושים את המים האלה? כן. וגם חלק אלינו. גם, בחלק להזכר.